שלום לכם, ערב טוב, אנחנו בפטריוטים, אני, הפטיס שלי והאורחים שלנו, איתמר פליישמן, מה קורה? מה עולה? בסדר גמור, איך עובר השבוע הזה? עבר, זה מה שחשוב. עבר? חמישי בערב. זהו, שבוע כבר לא כאן, זהו. כן, הוא הלך, לא להזכיר אותו. ברל אקרומבי, מה העניינים? אחלה, ברוך השם, יוצאים מהסגר, נראה לי אחלה כאילו. כן, אתה לא סימנת לך עוד טבלת ייאוש עד לסגר הבא? אני הייתי בבידוד, אני קיבלתי קורונה, הייתי בבידוד. סיימתי את הבידוד, המשפחה שלי נכנסה לבידוד. כי אחרי שאני מסיים צריכים שבועיים בידוד. כן, ואז כן. הילדים נדבקו, ואז אנחנו צריכים עוד לקחת שבועיים מהם. זאת אומרת, אלה שלא נדבקו. בקיצור, הייאוש זה הבידוד המשפחתי, כן. ואנחנו בתל אביב עם יותם יעקב השלום. אהלן, ערב טוב מתל אביב. אהלן, אני מבינה שכנרת בראשי עוד לא לצדך. זה אומר שיהיה הפעם יותר בחניון. מקום לשמאלנים בתוכנית שלנו. תראה מה זה. אל דאגה, אל דאגה. היא תגיע לפה ממש עוד רגע אחד. טוב, אז אנחנו התחלנו עם קצת היפר, אבל האמת שהחדשות לא משהו. בואו נתחיל עם מה שהיה היום בצרפת. שלושה אנשים נרצחו בעיר ניס אחרי הקריקטורה. בואו נראה. יש לנו? Avec vous, je peux pas m'occuper des autres. Alors vous allez là-bas. Oui, vous savez, mais c'est tout en pareil. Alors vous allez là-bas. C'est incroyable. Madame, allez, vous allez là-bas. התמונות מהעיר ניס, אנחנו מדברים. אלה התמונות מהעיר ניס, אנחנו מדברים על פיגוע קשה מאוד. שמבוצע גם אחרי שלפני כמה שבועות נרצח מורה שהראה קריקטורה, ונדמה שהסוגיה של המהגרים והמוסלמים נמצאת מאוד על השולחן בצרפת, והם צריכים לדבר על זה במקום להסתיר. מה שאנחנו רואים פה בעיקר זה שיש פה שמאל עולמי, שהתובנה המרכזית, הפסיכולוגיה המרכזית של השמאל העולמי, זה שאנחנו לא בסדר. ולכן, בגלל שזה יושב על רגשות אשמה ורגשות נחיתות, אז צריך להכיל, צריך להכיל הכל. כמו שאנחנו רואים את השמאל הפרוגרסיבי מצד אחד, שצריך להכיל הכל, כל דבר הוא נורמלי וכל דבר מקובל, ככה אנחנו רואים את זה גם כן, את השמאל המדיני, צריך להכיל את הטרור, צריך להכיל את האלה שמגיעים ואומרים. כן, מי ששומע אותך, הוא יכול להגיד לעצמו איך יכול להיות, אבל כן, אנחנו הרבה פעמים רואים אחרי פיגועים, מתחיל מסביר לנו את המניעים של הרוצח, לא, הוא היה מסכן, הוא היה בדיכאון. וזה התחיל גם לפני, שבא האסלאם, כן? באו המוסלמים והתחילו להשתלט על אירופה, ובכל מיני מקומות במדינות אירופה ניסו לעשות כל מיני חוקים להגביל אותם, אז אמרו מה פתאום, גם להם יש מקום, ודיברו על תאים של אל-קאידה ותאים של דאש באירופה. וזה היה אסור לדבר על זה. והיום אירופה משלמת את המחיר. כן, וראש העיר שם אמר, אנחנו צריכים לגרש את האסלאם ופשיזם משטחנו, היית אמר. אוקיי, זה קצת אוקסימורון, כי פשיזם זה יותר לאומיות ואסלאם זה יותר דת, אבל נגיד, נשים את זה בצד שנייה. נו, אז לא אמרתי צפה לקטנות, היית אמר. אסלאם ופשיזם, זה מה שאחר. אוקיי, אם זה בצד. להגיד קירן ברולה. תראי, בסוף, מה שיפה פה שהקרב פה הוא מאוד ברור, הרצח הזה, זה לא מאתגר את החיים, זה לא, אין אינטרס למוסלמי שם לרצוח דווקא את הצרפתי, נגיד בניגוד אצלנו שרוצים לרצוח את היהודי. אוקיי? יש פה מתקפה בעיקר על החירות של המערב, על חופש הביטוי של המערב, על היכולת לנהל ויכוח קיצוני או לפרסם דברים קיצוניים. מצד שני, זה באמת, כמובן, בלי להצדיק, ואני לא צריכה להגיד את זה, אבל יש גבולות לשיח? זה היה, זאת הייתה קריקטורה. גבול במערב של השיח עובר במקום מאוד ברור. ברגע שאני קורא לפגוע במישהו, מעודד פגיעה במישהו, או מצדיק פגיעה במישהו אחרי שהוא נפגע, שם הגבול עבר. כל השאר, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. עכשיו, האם יש לזה סטייל, האם יש לזה קלאס? לא, ואנחנו רואים לדוגמה בישראל שמותר לנו לעשות את הדברים האלה, וזה לא בהכרח מפחד אנחנו לא עושים. אבל זה לא היה עובר בשלום, אנחנו מכבדים אחד את השני. קריקטורה כזאת. לא, זה קרה פה כבר, ופשוט ישבו בכלא שלוש שנים על הדבר. אבל אתה נתפס לכל מיני קטנות. רגע, בוא נצרף את יותם שנמצא בתל אביב. דברים שלך. 100%. אני רוצה להגיד דבר כזה. תראו, ג'יהאד איסלאמי זה תופעה מאוד מאוד בעייתית, מסוכנת, צריך לעצור אותה בכל מחיר, ובאמת בלי רחמים. אבל אנחנו עושים טעות, ואני שומע פה את הדברים שאתם אומרים באולפן, אני חושב שיש טעות. ברגע שאנחנו, העולם המערבי, בין אם זה הישראלים או היהודים, או בכלל, הקבוצה היהודית-נוצרית, מתייחסת לכל המוסלמים כאל איסלאם רדיקלי, אנחנו עושים טעות, כי אנחנו לא מאפשרים למוסלמים המתונים לגנות מתוכם את האיסלאם הקיצוני.
קיצוני, ובפועל אנחנו מכניסים את כולם לאותה קבוצה. אנחנו אשמים שהם לא מגנים? ומחזקים את הקיצונים. לא, אנחנו לא אשמים בדבר, אבל אנחנו עושים טעות בזה שאנחנו לא בונים באסטרטגיה שבונה למתונים בתוך העולם המוסלמי. אפשר לעשות שלום עם מוסלמים. אבל דווקא אנחנו עושים, הנה, הסכמי שלום שאנחנו... רגע, יותם, אפשר... אנחנו עושים עכשיו הסכמי שלום עם המתונים. מה זה אם לא לחזק את המתונים? שלא לדבר על זה שהיה פה גם כן. אני מברך על ההסכמים האלה, אני חושב שהם דבר מצוין. אנחנו צריכים להמשיך לעבוד עם העולם הערבי המתון, וכדי לעבוד עם העולם הערבי המתון אי אפשר לשלול את האסלאם בהגדרה. צריך להגיד שהאסלאם הרדיקלי, הרצחני, אין לו שום מקום. אין לו שום מקום. מי צריך להגיד? אנחנו צריכים להגיד. למה נוצרים לא מסתובבים במקומות של מוסלמים ועורפים ראשים של מוסלמים? למה יהודים לא מסתובבים בערים מוסלמיות ורוצחים של מוסלמים? וגם יותר מזה, למה הם כאלה מיוחדים ורגישים? נשיא העולם החופשי, ברק אובמה. 90% מקורבנות הטרור הם מוסלמים. אוקיי? 90% מקורבנות הטרור בעולם הם מוסלמים. מי הורג אותם? תראו מה קורה. מי הורג אותם? אחרים אחרים. ברור, מה השאלה בכלל? הם הורגים אחד את השני, והיה פה נשיא העולם החופשי ברק אובמה. אני לא חושב שזה מושא לבדיחה, ואני לא חושב שזה מצחיק. בשלטון אובמה היה אסור להגיד טרור מוסלמי. לא היה אסור, לא היה מילה קבוצה כזה. רגע, דברו אחד אחד, ברלה, כן. אני אומר, היה פה שלטון של ארצות הברית אמנם, אבל זה שיקף לכל העולם המערבי, שברק אובמה והשמאל הפרוגרסיבי הכניסו את זה, אסור להגיד טרור מוסלמי. זה לא פוליטיקלי קורקט. עכשיו, אנחנו יודעים את זה, זה כמו עם ילד, שאני מרחם על הילד ואני נותן לו עוד ועוד ועוד, אני לא מרחם עליו אלא אני פוגע בו כי אני לא שם לו גבולות. אותו דבר, הטרור המוסלמי צריך את הגבולות של העולם המערבי. אז אנחנו אשמים או לא אשמים? לא, אנחנו אשמים שלא שמנו לו גבולות לטרור הזה. העולם המערבי אשם? אני לא מבין. העולם המערבי אשם, שהוא הלך והתרפס מול הטרור, שדיברו על תאים של אל-קאידה באירופה, אז זה לא היה פוליטיקלי קורקט, כי אסור לדבר, ואסור להאשים, ולא כולם, ואסור להכליל וכולי. ובסוף הגענו למצב כזה של פיגועים כאלו נוראים בפריז, בניס. אוקיי. עשרות אלפי אנשים שנשלחים לחל"ת ולאבטלה, לשוקת שבורה, לחודשים בהם הילדים חסרי מסגרות חינוכיות ולחוסר אונים של בני אדם שנותרו ללא פרנסה וללא תקווה. המציאות הזאת, המצטרפת להסתה כנגד כל סמלי השלטון ואכיפת החוק, מול השיסוי של איש ברכיב, מקעקעת את היסודות של הדמוקרטיה הצעירה והשבירה שלנו. המציאות הזאת מאיימת על קיומנו בפעם הראשונה מתוכנו, ולא מצרינו. מה שיפה, זה תמיד אחרי מצליחים לחבר את זה. קודם כל, העניין, בסוף היא אמרה, זה בפעם הראשונה מאיים על קיומנו. זה לא מה שהיא אומרת כל שנה? כל שנה זה חוזר על עצמו, שבעצם... אנחנו רגע לפני רצח ראש הממשלה הבא. לא, אבל אתה, זה מה שאתה אומר עכשיו? לא, אני אומר, כל שנה הם אומרים שאוטוטו, אם לא יעצרו את הימין, אנחנו רגע לפני ראש הממשלה הבא. הם גם מצליחים תמיד לקשר את זה, תראי בנאום, על המובטלים בבית ועל הילדים בבית, ואיכשהו פתאום אנחנו מתחילים תגיד, לדבר על לא הדמוקרטיה חוצפה, ועל... באמת, אני רוצה לעמוד ולהתייחס לרצח רבין, ולכאוב את הרצח הזה, וללמוד ממנו לקחים, אבל בסופו של דבר עומדת דליה רבין, ומסבירה לנו שבגלל שאנשים יצאו לחל"ת, אז המדינה הזאת הולכת לקרוס, ואיך היא עושה את כל הבליל הזה, איתמר? לא, אני לא מבין מה קשור. מה קשור היום של רצח רבין, שזה נושא קריטי וחשוב. אין לי בעיה לשמוע ממנה ביום הזה על הסכנות ועל האיומים שבאלימות פוליטית והפילוג בינינו, מה שזה לא אומר, כן? אבל מה את קשורה לקורונה? מה את קשורה לקורונה בטקס הזכרה ממלכתי לזכר ראש ממשלה שנרצח? למה? גם מי את? אז למה אתם נותנים למקום? למה אתם כל הזמן נותנים לשיח הזה מקום? או, תראו מי זאת הגיעה. שלום לך, כנרת. כי אני אגיד לך למה, כי היא לא מתפרצת משום מקום אחרי שהיא הכרה. שלום, כנרת בראשי. טוב, אז... באמת שתראו, אני עברתי עכשיו דרך כיכר רבין, והנרות זה דבר מאוד מרגש. והילדה שלי בת שש שאלה אותי, אמא מה זה, והסברתי לה ככה בכללי. וזה מאוד יפה, ולא צריך להביא את דליה רבין כדי להתייחד עם זכר יצחק רבין ועם האסון הנורא הזה. אפשר גם לדבר את האסון הזה גם בלי לקחת את הדברים שלה או את הדברים של בני המשפחה שכל הזמן תורכים ליצור יותר הסתה. אפשר להתייחס ליום הזה, לזכרו של יצחק רבין, זיכרונו לברכה, ובאמת להזכיר את הרצח ולהגיד שאנחנו לא רוצים להיות במקום הזה שוב פעם, וזה הכל. טוב, אני רוצה ברשותכם להציע, אפשר רגע? אני רוצה, כולכם פחות או יותר באותה דעה, אתם חושבים שכל שנה מתעללים וחובטים במחנה הימין, אני חושב אחרת, אם אפשר רגע להגיד שתי מילים על זה. אבל
אבל עכשיו היא חובטת באלה שנלחמים בקורונה. גם אף אחד מאיתנו אגב לא אמר את זה שחובטים ומתעללים בימין, אבל בסדר. נכון. אוקיי, יפה. אז אני רוצה להגיד דבר אחר. תראו, אנחנו 25 שנה מתמודדים עם האירוע הזה של איך לזכור ולהזכיר את הרצח. אני חושב שזה שכל שנה אנחנו מגיעים לאיזשהו שבוע שאנחנו דנים בנושא הזה, זה כמו חיסון שנתי לשפעת, זה חיסון שנתי לדמוקרטיה. איך הדבר הזה עובד? ברגע שאנחנו מתעסקים בזה ומדברים על זה, ומדברים על זה בבתי ספר, וכן, יש פה ויכוחים של ימין ושמאל וחוזרים 25 שנה אחורה, הדבר הזה מחסן את החברה הישראלית. ואם 25 שנה היינו עוברים הסדר היום, רגע, יותם, אני מסכימה איתך, אבל אם כל מה שאנחנו שומעים בסופו של דבר זה למה הימין עכשיו ממשיך להסית, או שאנחנו רואים את מפגיני בלפור עושים שלט של 25 שנים להסתה וממשיכים להסית, אז אנחנו באמת לא מצליחים ללמוד. אנחנו צריכים באמת. אני לא חושבת שזה חיסון לדמוקרטיה, אני חושבת שלהפך, זה פוגע בדמוקרטיה כל הזמן ליצור את הפילוג הזה והשיסוי הזה, במקום להגיד שיש פה שתי מחנות, ששתי המחנות האלה מבורכים באמת, כל מחנה בפני עצמו מבורך בפני עצמו, וטוב שיש ימין, וטוב שיש שמאל, וטוב שיש מרכז. במקום זה אנחנו צריכים להגיד למה יצחק רבין נרצח? בגלל הימין. זאת אומרת, הימין הוא לא רלוונטי, הימין הוא לא טוב, הימין זה רצח. ולהגיד, אוקיי, רצח רבין, זה מעל הפוליטיקה, ובאמת לשים בצד, כמו שאמרת, נכון? גם אנחנו רוצים לציין את זה, הבעיה. וזה נכון, וזה יום שאנחנו באמת צריכים לעשות חשבון. נכון, הבעיה שאם הם מזהמים את רצח רבין כל שנה בוויכוח הפוליטי, ורצח רבין הוא לא טאבו שנרצח פה ראש ממשלה, ועל זה אנחנו מדברים, אנחנו מדברים על הוויכוח הפוליטי, אז עם כל הכבוד, אני אגיד פה משהו מאוד מאוד קשה, בוויכוח הפוליטי גם לנו יש מה להגיד. ואם הם רוצים שנזכור את רבין של אוסלו, אז אנחנו נזכור את רבין של אלטלנה. כל אחד יזכור את רבין שכפי שהוא רוצה לזכור אותו, לפי הנרטיב הפוליטי שלו. הם מזהמים את הוויכוח הזה של רצחו ראש ממשלה. של יעל שבח שבעלה רב רזיאל נרצח, אז הוא אמר, אז אני כימנית רצחתי את השלום, אבל תהליך השלום רצח את הבעל שלי. בציניות גדולה היא אמרה את זה, אז היא אמרה, אז אנחנו פיטים. אני רוצה להראות לכם את נתניהו היום במליאה מתייחס, הנה. העיר לא היה ולא יהיה תחליף להכרעת העם בקלפי. ההכרעה הזאת מושגת במדינה דמוקרטית על ידי ויכוח נוקב, הבעת דעות מגוונות ושכנוע העם מעל במת הכנסת ומעל במת התקשורת. כן, יותם, רצית להגיב. כן, הפרשנות של נתניהו לדמוקרטיה היא פרשנות מאוד צרה. היא אומרת, אנחנו הרוב, סתמו, זה בעצם הפרשנות שלו. פרופלורים מטומטמים, שמעת? פרופלורים, מי קרה? מי הראש ממשלה שקרא לחצינה פרופלורים מטומטמים? לא, מה שהוא אומר, הוא אומר, שתקו, שתקו, הרוב קובע, זה מה שהוא אומר, הוא לא נותן, זה במעשים שלו. אבל אתה מוכן לצטט את זה? כן, במעשים שלו. במעשים שלו, וזה שהוא אומר. מה במעשים שלו? בוא נראה, בוא נתחיל. מה לעשות, אבל במדינה דמוקרטית הרוב באמת מקבל את ההחלטה. מה שהוא אומר בעצם זה שאת ראש הממשלה קובעים בקלפי. כן, לא, א', אני לא מצליח להבין. ברור, את זה כל ילד בכיתה ז' יודע. הנה, עכשיו אנחנו רואים, תסתכלו מאחורינו את ההסתה, האלימות בגללך, אפשר להבין? בבקשה, אנחנו רואים, המסית הלאומי, כשמסיתים נגד נתניהו, ואנחנו מדברים באמת על ילדים. תסתכלו איזה חינוך הם קיבלו מההורים שלהם. עצוב לי נורא לראות את זה. ובאמת, כשיותם לפני רגע דיבר פה על ראש הגנב בוער הכובע, וזה חיסון לדמוקרטיה, אז בוא, יותם, זה חיסון לדמוקרטיה. להגיד על מישהו שהוא מסית, זה לא הסתה. אבל אתם אמרתם שאמרו על רבין שהוא כזה, אז זו הסתה. להגיד על מישהו מסית זה הסתה? ענה לפעולה של בן אדם ולקרוא לו לפגוע באדם או בקבוצה של אנשים. כן, איפה בנימין נתניהו קרא את זה לרבין? איפה הוא עשה את זה? בוא תרגם את זה. הוא היה שותף בננה בצעדה בצומת, הוא היה שותף בגיגר סיון. וכנרת, אני לא יודעת אם השלטים שם זו הסתה, אבל ברור שאנחנו רואים הסתה כנגד נתניהו, עם שלטים של לעלות על הבנגיליה ולעזור נוצר וכו'. הילד שלו פתח לעצמו, נו. אם באמת הרצח של יצחק רבין נוצר בעקבות הסתה של בנימין נתניהו, אז זו הסתה. השקר עצמו הוא הסתה.
איתמר. לא, א', אותם, אני באמת לא מבין למה כל פעם מישהו אומר משהו ואתה נותן פרשנות שלך, ואז צריך להסתמך על הפרשנות שלך למה זה אומר. כי אתם ארבעה שחושבים אותו דבר, ויש רק שמאלני אחד באולפן שיצג את האחר. עכשיו אתה קורא גם מחשבות של ימנים. אני יכול להניח את המיקרופון פה, ואני יכול ללכת. אתה יכול לעשות את זה, זה יהיה קצת מטופס, ולא ראוי לדיון פוליטי, אבל אתה, הזכויות שלך, אבל אני חושב שזה חשוב להתייחס לדברים שאנחנו באמת אומרים. אף אחד מאיתנו לא אמר את מה שאתה אמרת קודם, שחופטים בימין, שרה אמר אחרי זה. כן? נתניהו לא אמר את הדברים האלה, הוא אמר שיש הסתה לרצח ראש הממשלה היום, ביום השנה לרצח ראש ממשלה, שגם נגדו היו הפגנות שחצו בהם גבולות אדומים, אין בכלל שאלה על הדבר הזה. וזה מה שקורה היום, יש הסתה לרצח ראש הממשלה בדיוק כמו שאתה אמרת. אוקיי. מי שקורא לזרוק בקבוק תבערה על הבית בבלפור, זה הסתה לרצח. חברים, הדיון מוצא, אנחנו הולכים לפרסומות, מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. שבנו אליכם הפטריוטים איתנו באולפן איתמר פליישמן, ברל קרומבי, בתל אביב, יותם יעקובה וכנרת בראשי, ואנחנו ממשיכים. עצמאים, בעלי עסקים שמבהירים צמיגים בתל אביב ומוכים באמת קשה מאוד לאנשי עסקים ולעצמאים. אני בטוחה שאתם גם עצמאים ומרגישים את הקורונה היטב, כן? כן. לאיתמר יש פרצוף של אני עושה בינתיים מיליונים, אין לי מושג על מה את מדברת. אתה מיליונים, בסוף שאני מחכה פה בחוץ, יש לי טיגריס קטן. בערוץ 20 קודם כל עושים מיליונים, אני לא יודעת איך זה שלא, עוד לא קיבלת את הצ'ק. אבל באמת תקופה מאוד מאוד קשה, עם זאת, אנחנו באמת במשבר עולמי, בוא נראה מה נתניהו אומר היום. על מה שקורה בעולם. אני קשוב למצוקה, ואני יודע שלצד התחלואה האדירה שיש באירופה, אנחנו עושים כל מאמץ לפתיחה זהירה של העסקים. ושיהיה ברור לכולם, אם התחלואה תעלה בעיר כזו או אחרת, אני לא אסס להמליץ לקבינט לסגור את העיר הזאת, לחתר אותה. זה לא חשוב איפה היא נמצאת, באיזה מגזר. חילוני, חרדי, יהודי, ערבי, אנחנו מוכרחים לדעת, לחתר את המחלה תרתי משמע. ויש גם אפשרות שאנחנו נשים מגבלות על עיר כתומה כדי למנוע ממנה להגיע לעיר אדומה. ראיתם את הלחתר והכתר של הקורונה שהוא משחק על זה? אבל נדמה שיש, הוא גם דיבר על זה שבאירופה הולכים לסגר וכו' וכו', והנה אנחנו הצלחנו ללכת לסגר לפני האירופאים. ואגב, באמת בשוויץ... זה נכון. זה נכון, בסדר, אבל בסופו של דבר יש פה בוקה ומבולקה, שר האוצר כנגד משרד הבריאות, רשויות פותחות בתי ספר, ישיבות פותחות, אין פה ניהול באמת. כן, זה החיסרון בלהיות גם דמוקרטיה פרלמנטרית וגם חברה שהיא מרובת אינטרס עם כל מגזר לפי אינטרס שלו. אין פה אינטרס לאומי. החרדים דואגים לחרדים, עצמאים דואגים לעצמאים, חילונים לחילונים, ציונות דתית לציונות דתית, וזאת בעיה. אבל הבוקה המבולקה היא בכל העולם. אף אחד עוד לא הצליח למצוא את הנוסחה שאומרת מתי פותחים ואיך פותחים ולמי פותחים. מי שפותח נכנס לעוד גל, ומי שמחכה זה דוחה לו את זה עוד קצת. כאילו אנחנו צריכים, אין פה ברירה חוץ מצניעות. אני לא יודע מה צריך לעשות. אני לא חושב שיש אדם אחד על הפלנטה שיודע מה צריך לעשות. כואב הלב על האנשים האלה, אבל מה, באמת, מה אפשר לעשות? מה אפשר להגיד להם? מה, נפתח עוד פעם, ניכנס לסגר מוקדם? יש משהו אחד שהממשלה לא עושה. הרבה דברים שהממשלה... כן, אבל בהקשר הזה, אתה אומר, מה אפשר להגיד להם? קודם כל, את הנושא של חברות שלא מקבלות פיצויים, עד עכשיו, בגלל כל מיני בעיות בירוקרטיות, הוא חמור מאוד. אגב, אני גם נפלתי בזה וסיפרתי את זה פה בעבר. בגלל שגביתי בתחילת המשבר מהמון לקוחות חובות, אז אחרי זה לא יכולתי לקבל, בגלל שבמאי אמרו לי, יש לך הכנסות, ואני אומר להם, תראו את החשבוניות, החשבוניות מבכלל חצי שנה ושנה לפני, והמון בעיות בירוקרטיות, אבל באמת אני לא בא בתלונות, כי יש לי אח למשל שגר בלונדון, ומספר לי מה קורה שם. מה קורה שם? התחילו סגר, עברו לשלב 2, כי זה תוכנית הרמזור של לונדון, ואז היה לחץ מאוד גדול, אז פתחו את מערכת החינוך, כדי שאנשים יוכלו להמשיך לעבוד. עכשיו אני רוצה להגיד משהו על העניין המשבר הכלכלי. כן, אבל בלונדון הוא קשוב לאזרחים. גם פה קשובים לאזרחים, ואני רוצה להגיד לך משהו, כנרת. הוא קשוב לאזרחים לגמרי. אני חושב שא', אם נגיע לסגר שני, בגלל שפתחנו מהר מוקדם, כמו שעשינו את הטעות בפעם, סגר שלישי, סליחה, כמו שעשינו בפעם
בפעם הראשונה, זה יהיה חמור מאוד. אבל הפחד שלי הוא שבגלל הטראומה שפתחנו מהר מדי בפעם הראשונה, עכשיו יסגרו מאוחר מדי. ואני רוצה להגיד לך משהו. ממש במילה, כי אנחנו צריך ללמוד לחיות עם הקורונה, אי אפשר לגמור את הכלכלה. כשאני דבררתי את הנרטיב החרדי, שאמרו למה עושים סגר בחגים, זה רק בגלל בעיות הכלכליות, התקשר אל העיתונאי מאוד רציני, ודיבר איתי על זה ואמרתי לו, תשמע, הוא אמר לי, במצב הנוכחי, גם הבעיות הכלכליות הן פיקוח נפש. אוקיי, אנחנו לנושא הבא. אני רוצה להעיר, רגע. יש לי ביקורת על המשטרה. יש לי ביקורת על המשטרה סביב חקירות נתניהו וסביב דברים נוספים. אני אגלה לך, אני לא שבע רצון לראות את המשטרה פועלת לעתים כמשטרת מחשבות. ראינו את זה בחודשים האחרונים. למשל, לא רק. סיפור הזוי, פרשת משפטים, עוצרים אותו. נכון. מי נותן שם את ההוראות? נכון. מי נותן שם את ההוראות? הפרקליטות מעל הראש שלך? זו דוגמה מצוינת. עכשיו כולנו צריכים להגיד, כזה של סדרות אמריקאיות. טוב, יותם, זה היה לאופר, לא אמרת כלום על הקורונה, עכשיו אתה מתחיל. כן. יאללה, בסדר. אני חושב, תראו, אחד מהדברים שמאחדים את כל עם ישראל ואת כל האזרחים במדינה, זה שכולם יש להם איזה סיי, ובעיקר בבטן מלאה למשטרה. אז אולי זו הזדמנות שכולנו לקחת להתאחד. את התקופה החשובה. להתאחד, בואו נתאחד כולנו. על זה אפשר להתאחד. כולם מרגישים שהמשטרה לא מייצגת. אז זה דבר אחד, זה באמת, זה דבר חשוב. הדבר שאני חייבים לסיים עם הסאגה של המפכ"ל. לא משנה מה, לא משנה מי, לא משנה מתי. כל מה שעוצר מינוי מפכ"ל קבוע חייב להסתיים, נקודה, סוף פסוק. כן, כנרת, אנחנו זוכרים את האמירה של אמיר אוחנה על פרקליטות בתוך פרקליטות, הוא בעצם אומר שיש פה משטרה בתוך משטרה עם משטרת מחשבות. לא, אני חושבת שגם לשר לביטחון פנים מותר לבקר את המשטרה, וטוב שהוא עושה את זה, וראינו באמת שהוא מזכיר את פרשת משפטים, בושה וכל הדברים האלה, וכן חשוב לדבר על זה, וחשוב לראות שבאמת המשטרה לא מקבלת הוראות מפקידים, וגם לא מפוליטיקאים. בואו, אנחנו בסך הכל, אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו, האזרחים, לפני הפקידים ולפני הפוליטיקאים, ואסור למשטרה להתחיל לקבל הוראות מאותם אנשים כדי לסתום לאנשים את הפיות, או כדי להלך עליהם אימים, אם זה באלימות מילולית או באלימות פיזית. אנחנו עדיין מדינה דמוקרטית, או אני רוצה לחשוב שאנחנו כזאת. אני רוצה להוסיף על זה, שאתם יודעים, יש אווירה של בחירות. אני מעניין אותי לראות איזה מפלגה תניח איזשהו מצע בעניין המשטרה. כל מפלגה, בימין ומשמאל, באמצע וכל הכיוונים. תביאו מצע, מה אתם עושים במשטרה? איך משפרים אותה? הבחירות האלה זה ברור יהיו על מערכת המשפט, ויש פה את הכותרת של הרעיון של אהרון ברק. אפשר במדינת ישראל לבחור יותר מהזווית הכי צרה בעולם? אפשר שגם אנשים ידברו פה על מה אפשר לעשות? אבל תביאו הצעות, אתם אומרים מה אפשר לעשות. תכתבו מצע, גם בליכוד שאין לו מצע, וגם ביש עתיד שיש לה מצע, לא ראיתי. הם לא מתפקדים בקורונה, הם לא עושים זה, הם לא עושים זה. אוקיי, מישהו יכול להביא איזושהי הצעה? בסדר, אני לא אמרתי את זה נגדך, לא אמרתי את זה נגד אף אחד. אני אומר, אני לא מכיר מפלגה שיש לה מצע בנושא משטרת ישראל. אני אשמח לראות דבר כזה. אני אגיד לכם מה אפשר לעשות. אפשר דבר ראשון להתחיל לא להחליק למשטרה כשזה מתאים לך מטעמים פוליטיים. אם אתה מביא אזרחית, ואי אפשר להסביר יותר מה, בתרגיל החקירה של ניר חפת, שלא עשתה שום דבר, ואתה מתנהג אליה בתחנת משטרה, כמו אני לא רוצה להגיד מה, ואז מחליקים לה את זה כי זה פוליטי, זה בעיה. ואם היה את הבן אדם ההוא, שחשדו בו, שהוא אנס ילדה בת 10, בלי באמת ראיות ובלי דברים כאלה, ואתה יוצא נגד זה כי זה לאומני, המשטרה תצא משליטה. ובגלל שלקחו בשנים האחרונות את המשטרה, בתור איזה משהו קדוש, כי היה צריך להפיל את נתניהו, והחליקו לדברים שבכל מדינה דמוקרטית אחרת היה מביאה לפיתור של כל ראשי מערכת החוק. כן, אפילו אם אתה קונה את כל התזה נגד נתניהו. עברו שם על החוק, עברו על הכללים, התעללו באזרחים. המערכת תצא משליטה, זה הדבר הראשון שאתה צריך לעשות. אפשר גם לבקר את... אני הקשר שלי עם ראש הממשלה, עם בנימין נתניהו, היה כל השנים קשר מצוין. גם כשהוא היה ראש ממשלה, גם כשהוא היה שר אוצר. והוא תמיד הגן על מערכת בתי המשפט. לא היה לי שום טענות נגדו. והוא היה מבחינתי מגן חשוב. על מערכת בתי המשפט. אבל מהרגע שבו הוגשו כתבי האישום, שמשום מה ראש הממשלה ראה שיש לי חלק בדברים האלה, לא אני הגשתי אותם. תרשו לי להתחיל עם כנרת בראשי, מה קרה שהפטרון הראשי של מערכת המשפט יצא להתראיין?
כי מתחילים לבקר, כל פעם שמבקרים את מערכת המשפט, תמיד זה ביקור, זה הסתה, וזה שיסוי, וזה סכנה, וזה אסור. ובנימין נתניהו, טוב שהתעורר, התעורר מאוחר מדי. כל הקדנציות שלו הוא באמת ישב והגן על המערכת הזו, על אף שהיה כן מקום לבקר אותה בצורה קשה מאוד, ואני חושבת שבנימין נתניהו היום מבין את זה. צר לי שהוא מבין את זה רק בעקבות כתבי האישום שלו. אני מסתכלת על אהרון ברק ואני שומעת אותו אומר, כן, אפשר לעשות שינוי חוק ברוב של 80 חברי כנסת. אני מבינה שאנחנו לא פה בדמוקרטיה. אני מבינה שבית עדיין אהרון ברק חושב שהוא הריבון, ואנחנו צריכים לשנות את זה, כי הנזק שאהרון ברק עשה למערכת המשפטית ולמדינת ישראל בכל הנוגע לכוח שיש לבית המשפט העליון, זו באמת הסכנה היותר מהותית בעיניי מאשר ביקורת על בית המשפט העליון. טוב, זה ברור שבעצם, אני חושבת, אי אפשר להתווכח על זה שהשיטה שהוביל אהרון ברק מאז שהוא נכנס לבית המשפט העליון, היא זאת שהביאה בסופו של דבר להתפוררות האמון של הציבור הישראלי במערכת המשפט בכל הסקרים שאנחנו רואים. אבל בואו נתייחס למה שהוא אומר על זה שנתניהו תמיד היה מגן חשוב. רגע, אני חייב על זה מילה. כן. את טוענת שבגלל אקטיביזם שיפוטי, הציבור איבד את האמון במערכת המשפט. נכון. אני טוען שאם תעשי סקר בכל עיר, גם בתל אביב, גם באלעד וגם ברהט, רוב הציבור לא יודע מה זה אקטיביזם שיפוטי, גם בתל אביב וגם המושבים הקיבוצים לא יודעים מה זה. הוא לא צריך שנגיד אקטיביזם שיפוטי, הוא פשוט לא מגיד. במערכת המשפט נפגע הרבה שנים לפני פרשות נתניהו, ועל זה עשו סקרים רבים, וראינו שהאמון יורד מתחת ל-50%. רבותיי וגבירותיי, בואו נניח רגע לפרשות נתניהו בצד, ונבין שהאמון במערכת המשפט התרסק, ולא רק בעקבות פרשות נתניהו. בוודאי. אם פרשות נתניהו הגיעו לעולם, רק בשביל שכל הרפש והריקבון של מערכת המשפט... רגע, תל אביב, אנחנו קוראים לכם לסדר. אם פרשות נתניהו הגיעו לעולם, רק בשביל שכל הרפש והזועמה של מערכת המשפט תצוף, אז דיינו, מסכן נתניהו שהוא משלם את המחיר, אבל באמת נתניהו ומערכת המשפט זה סיפור מאוד מאוד כואב. אם אני רוצה ללמד עליו זכות, אז נגיד שנתניהו הגיע בדרך לקדנציה השנייה שלו באיזה גישה בגיניסטית, רוויזיוניסטית כזאת, אנחנו נגן על מערכת המשפט. ממלכתית, בדיוק, כן, אנחנו נגן על מערכת המשפט, זה איזשהו טאבו שלא נוגעים בו. ובאמת מליציו אומרים שהוא ידע שהוא לא נכנס למלחמה, שהוא לא מנצח בה. וזה הסיפור הנוראי והמפחיד. היה לנו את חיים רמון, את רובי ריבלין, יעקב נאמן, שרי משפטים שהתמנו ואחד אחרי השני עשו להם עירות פלילי, ואנשים פשוט פחדו לגעת במערכת המשפט. אוקיי. מי צייץ? אוקיי, הנה הציוץ של גיא קמלמאכר, שמישהו יספר לעומר אנקלביץ' שנבחרה לכנסת בזכות 1,200,000 מצביעי מרכז שמאל, השמאל, שהיום אנחנו מציינים 25 שנים לרציחתו של ראש הממשלה רבין זיכרונו לברכה, וזאת כיוון שהיא צייצה שהיא הייתה בקבר רחל וכתבה יש שכר לפעולתך. לא הבנתי, כאילו אסור ללכת לקבר רחל או מה? כן, אפילו לא כתבה את המילה רבין, אני לא מבין מה... אז זה מה שהוא אמר, למה לא כתבת רבין? עכשיו אנחנו מתחילים לא, זה כאילו כבר נהיה, עברנו כבר מהשלב של הפרודיה לשלב של הפרסה. עכשיו אתה מאשים אנשים על מה שהם לא כתבו בכלל, כי הם לא כתבו בכלל. לא יודע, זה הדובר של יואל רזבוזוב. אוקיי, שגם בוא נגיד, ככה נראה גם הציוצים של יואל רזבוזוב מיושבית. בוא נגיד ככה. זה סגירת משטרת מחשבות. סגירת חשבונות בתוך כחול לבן, הם הרי התפצלו, קצת הקיצות. ככה אתה סוגר חשבון, בן אדם, תבוא, אני לא יודע לך איך סוגר חשבונים, שאתה חושב לו, נראה לי שהוא בא לקבור אותה קצת בטוויטר. מה קורה איתו? אגב, הוא צייצן מאוד מצחיק, הוא צייצן מצוין, ממליץ לכל מעקב אחריו. אבל בואו נדבר על זה, זה באמת נהיה איזשהו עניין, כלומר, במערכת החינוך הדתית מציינים, אני אגיד את זה ככה, ביתר סט מאז רצח רבין, את יום פטירת רחל אימנו. לפחות ככה אני מרגישה, אני לא בדקתי את זה באופן לא, מדעי. לא, יש לי רק שני ילדים במערכת החינוך, אחד מהם יחסית קטן, אבל כל שנה ביום רצח רבין, מציינים את רצח רבין, עושים טקס, מדברים עליו. היא לא לומדת בלקנה, היא לומדת בשער התקווה, למדה בשער התקווה. אבל אז, אני לא מבין, זה סתם, זה כאילו סתם נראה לי מישהו שהיה בא לו לריב, והוא כאילו זרק גפרו, אני חושב שזה הרב רפי פרץ, שנתן את ההוראה המוזרה הזאת, כן. את הדיבור המוזר הזה.
סתם לזרוק גפרור, כאילו, והיה כולם... הוא לא יכול לתת הוראה, הוא כבר לא שר החינוך. בסדר, כתב איזה ציוץ על זה שצריך לדבר יותר על פטירת רחל אמנו. למה אנחנו חייבים למצוא דברים לריב עליהם, כאילו? אפשר לציין גם את יום פטירת רחל אמנו, אפשר לציין גם את יום רצח רבין. והאמת שאפשר גם לקשור בין הדברים. ומי שרוצה לציין את יום פטירת רחל אמנו, שיציין, ומי שלא רוצה לציין את רצח רבין, שלא יציין, הכל בסדר גמור. אנחנו עדיין, אני רוצה להזכיר, חושבים שאנחנו במדינה דמוקרטית. טוב, אנחנו יוצא לפרסומות, כבר חוזרים. הפטריוטים, שבנו אליכם. בואו תראו קטע מתוך התוכנית החדשה שלנו והמצוינת, הסיפור המרכזי. הנה. האיחוד האירופי תומך בעמותות במזרח ירושלים במטרה להעצים את הנוכחות הפלסטינית בתוך העיר. ההשקעה של כספים לכאורה למטרות חברתיות וסיוע לנזקקים משמשת למעשה פלטפורמה להשתלטות פלסטינית נרחבת בירושלים ולקביעת עובדות בשטח. האיחוד מזרים מיליוני שקלים לעמותות פלסטיניות הפועלות במזרח העיר, בתחומי התשתיות, הרפואה, החינוך, התרבות ובתחומים רבים נוספים, ובכך דוחק למעשה את המסגרות הרשמיות של מדינת ישראל. סוגיה מורכבת, אגב, גם הטורקים מממנים בהרבה מאוד כסף פעילויות במזרח העיר, גם רווחתיות וגם חינוכיות, וזאת במטרה להילחם על שליטה. גם הסעודים מנסים לשים ידם, אבל כל זה מאוד מדגיש את הוואקום הישראלי. ברלה. קודם כל, אני חושב שהסיפור של מזרח ירושלים סיפור כאוב, שאנחנו הזנחנו אותה. לא באמת רצינו שלטון במזרח ירושלים. כל הכפרים במזרח ירושלים הוזנחו. אני הייתי שם בסיור לפני שנתיים. אמיתי, רציתי לבכות. ראיתי את כמויות הזבל ברחוב. ראיתי אנשים ששורפים את הזבל כי עיריית ירושלים לא באה לפנות להם. אבל אני גם כן לא רוצה להצביע לאצבע מאשימה רק אלינו. בגלל שמה שקרה במזרח ירושלים זה שעיריית ירושלים לא יכלה להיכנס. אולי הזנחנו את זה ואולי ויתרנו מהר מדי, אבל זה היה פה אימפקט של זה שכל פעם שנכנסה מסעית זבל היה צריך להגיע ג'יפ צהלי ללוות אותה. שהיה חיבורים של בזק למשל, ראינו את זה שם בסיור במזרח ירושלים, ובאו אנשים בצורה פיראטית, ניתקו אותם וחיברו את החיבורים של חברת טלפוניה של הרשות הפלסטינית וכו' וכו'. אבל באמת, הבעיה האמיתית זה היום בסופו של דבר שמדינת ישראל לא מעוניינת במזרח ירושלים. אנחנו צריכים להחליט שאנחנו רוצים את מזרח ירושלים להיכנס, להשקיע שם ברווחה, במתנסים. וגם בשיטור, ואז כל הדברים האלה עובדים. בינתיים אנחנו רואים ש... אני רוצה להתחבר לדברים האלה ברשותכם. תראו, אני חושב שקורה דבר מדהים. מצד אחד, רוב הישראלים, אם תעשו סקר או תשאלו אותם, אם צריך לחלק את ירושלים, יגידו, לא, ירושלים מאוחדת, ירושלים מאוחדת. אבל אם תשאל אותם מה צריך לעשות עם מזרח ירושלים, או אם תקבלו הצצה למה קורה שם, יבינו שלישראל לא רק שאין תוכנית, גם אין רצון באמת להכיל ריבונות, ושמזרח ירושלים תהיה חלק ממדינת ישראל, מכאן עד קץ הדורות. זה לא קורה, זה לא יקרה, חבל על הזמן בכלל, אוקיי? ולכן השאלה, למה אנחנו ממשיכים להיאחז בדבר הזה, שהוא פשוט חסר חשיבות, כי מזרח ירושלים, מעבר לזה, אני לא מדבר רגע על הגן הקדוש, נשים רגע. אגב, החילו שם ריבונות פלסטינית פרקטית. לא, אני אומר, שורה של כפרים פלסטינים שחוברו בצורה לא קשורה לירושלים. ובפועל אנחנו פה מנהלים איזה דיון עקר שלא מתקדם לשום מקום. אנחנו אבל נמצאים מים עד הירדן. זה המצב כרגע בירושלים. לא, אבל יותר מדבר בסדר. אנחנו מדברים על העיר העתיקה. זה יופי של חזון. אבל אנחנו מדברים גם על העיר העתיקה. העיר העתיקה היא ממש... בעיר העתיקה לא שורפים זבל ברחובות, נכון? זה נכון, אבל גם בעיר העתיקה שוטרים יכולים להיכנס, והסעודים נכנסים, וקרנות אירופאיות נכנסות. אני חושבת, ברשותכם, אני חושבת שבמקום שבו מדינת ישראל מושכת את ידה, יש לה בעיה מאוד מאוד רצינית אם נכנסים לשם מדינות אחרות ומנסות להשקיע. יש שם אנשים שחיים שם וצריכים לקבל שירות. את השירות הם צריכים לקבל מהמדינה. אם המדינה מזניחה את זה, זו הבעיה שלנו. מצד שני, המדינה לא צריכה לפחד להיכנס מבחינת שיטור. היא צריכה להיכנס בכל הכוח, בין אם זה אצל הערבים ובין אם זה... רגע, שנייה. תוכניות הסתה של הרשות הפלסטינית. כלומר, אי אפשר להגיד שזה רק אנחנו שלא רוצים לקחת עליהם חסות. אז אנחנו במדינת ישראל צריכים... אז מה שצריכים לעשות... רגע, כולם באולפן יודעים שמזרח ירושלים לא בריבונות ישראלית, נכון? כנרת, תשלימי. מה שצריך לעשות... רק להיסגר על הנושא הזה. נו, סליחה. מה שאני אומרת זה דבר נורא פשוט. אני אומרת שהכספים לא יכולים להיכנס
לארץ מתוך מדינות זרות. זה לא משנה למה המטרה. מצד שני, המדינה לא יכולה לקחת ולא לתת. זאת אומרת, להגיד לא ייכנס ואנחנו לא ניתן את השירות. עכשיו, מהצד השני, אם יש הסתה בבתי ספר, גם כאן המדינה צריכה להיכנס והיא צריכה למגר את התופעה הזאת ולעשות כל מה שצריך. וכמו שיותם אומר, יש באמת את הבעיה המרכזית הזאת, שירושלים באיזשהו מקום לא נרחפת על ידי החוק הישראלי, אלא על ידי החוק. It is not off the table, but what we have said throughout is there was a significant opportunity that came before us, which was the opportunity to normalize relations between Israel and the United Arab Emirates. And we also were having conversations with other countries at that time, so we knew that there was significant opportunities beyond even the UAE deal. And it was important for us to say, look, that is something that can be done at a later period of time. It is not something that we disagree with. It's a component of the president's vision for peace. אוקיי, אז שליח טראמפ במזרח התיכון מדבר על כך שהריבונות לא ירדה מהפרק, והוא גם אמר עוד דבר, שהמטוסים לא היו חלק מההסכם עם האמירויות, בעצם חוזר למה שנתניהו אמר, איתמר. תראה, אני מודה שעד רגע זה לא הבנתי מה הביג דיל עם המטוסים האלה. בשיא הרצינות, א', שהוא שיקר, איתמר, הבעיה הוא שהוא שיקר. הוא לא שיקר, הוא אומר לך עכשיו שהוא לא שיקר. זה לא היה עניין. זה ברור כשמש. שהוא שיקר, למרות שאומרים שהוא לא שיקר, הוא שיקר. אבל עוד פעם תעושה פרשנות על מה שאני שומע. מה לעשות, למה שאני צמד לעובדות? הוא עונה לך להגיד שלא. בכיר מאוד. ובטח בעניינים של המזרח התיכון, אומר לך, תקשיב, זה לא היה חלק מההסכם. לא, זה לא משנה, זה לא משנה, זו בעובדות לא משנות. רק תציין שהוא אומר את זה כחלק מהקמפיין של טראמפ, כדי לתרוץ לימי האוונגליסטי. צריך לחשוב, צריך להיות סופר נאיבי וסופר אפילו קצת עיוור, כדי לחשוב שהאמריקאים באמת מזיז להם אם אנחנו נסתדר עם האמירתים או לא. מה שמזיז להם זה אינטרסים שלהם. חלק מהאינטרסים של כל נשיא אמריקאי זה לפנק קצת את תעשיות הנשק שלו, למכור יותר מטוסים, זה מכניס הרבה כסף. ואז הוא בא לישראל ואומר, תקשיבו, זה לא סותר, אני מסכים איתך, אתם רוצים את לא הדבר הזה, נמכור נשק. עכשיו, האם מבחינתנו היה צריך לוותר על השלום הזה? לא ברור שלא, אין פה בכלל שאלה. וגם אם היינו מוותרים, אני מבטיח לכם. המטוסים האלה היו נמכרים. היו מגיעים להם אירויות. ומגיעים לשם, ואולי גם דברים אחרים שאנחנו לא רוצים שיגיעו. מה שמדהים שזה... ואת יודע מה יפה? יש פה שני דברים מדהימים. דבר ראשון, כולם אומרים האם ביבי אישר לאמריקאים או לא, אם ביבי אישר לגרמנים או לא. תראו איך סופרים את ביבי בעולם, תקשיבו, ביבי הוא הריבון. דבר ראשון, דבר שני, מה השמאל שוכח? שבהסכם השלום עם מצרים, אנחנו חתמנו עם האמריקאים על זה שכל סיוע שאנחנו מקבלים, כן, לצורכי ביטחון, המצרים מקבלים פי, אני לא יודע כמה מילה. לא, זה לא נכון, אבל העליונות הביטחונית של ישראל ארגוני טרור, ארגוני טרור, שכנים שלנו בגבול קיבלו מאיתנו נשק. כאן קיבלה מדינה שהיא לא מדינת טרור, קיבלה מארצות הברית מטוסים. עכשיו ביבי שקרן, וזה נורא והיום, וזה לא טוב, וזה מסוכן לנו. אני לא מצליחה להבין את הדבר הזה. במקום שנקדש שלום, ונגיד שהשלום מבורך, והעסקה שארצות הברית, לא נכון, והעסקה שארצות הברית עושה מול איחוד האמירויות. אבל תתייחסי לזה שהוא גם דיבר על הריבונות, שהריבונות לא ירדה מהשולחן, זה בעיניי כותרת. הריבונות, אני לא חושבת שצריכה להיות פה, אני לא חד דעה איתך בקשר לריבונות, ולכן נשארתי עם המטוסים. אני חושבת שבקטע הזה עם הריבונות אני יותר מאשר. בוא נחזור על האייטם. נחזור לאייטם, שליח מטעם טראמפ, הולך מתראיין בגלי צהל, מנסה לעשות לטראמפ עוד קצת מאמץ קטן, להביא את עוד כמה 10,000 קולות, פה ושם, דרך בן דוד של ההוא שהקשיב לרעיון. ובפועל אנחנו מדברים... 10,000 קולות. לא משנה, אני... בסדר, זה לא יעשה את היד. בגלי צהל. בזכות זה הוא לא ינצח, בוא נגיד. זה לימין האבנגליסטי, בואו. קפן שלו במצוקה. רגע, חזרה לנושא של הסיפוח. חזרה של הנושא של הסיפוח. הם בעצם מנסים להגיד לנו, אם טראמפ ייבחר, אולי עוד יהיה סיפוח. אז אני אישית, באופן אישי, כישראלי ציוני שאכפת לו מהמדינה, אני חושב שהסיפוח הוא אסון, אני חושב שהוא דבר רע. אבל באופן מפוקח, בלי קשר לדעה הפוליטית שלי, זה גם לא יקרה, זהו. חלון ההזדמנויות נסגר על הדבר הזה. חברים, אנחנו... אחרי שבתחילת השנה הודיעו בצהל שפרויקט שילוב נשים בטנקים נכשל, אתמול דווח כי צהל יוצא בפיילוט נוסף בהיקף נרחב. כבר בחודש הבא יגויסו כ-20 בנות לשירות בטנקים, וכדי להתאים את התנאים שפלוגה תהיה חלק מהגדוד המעורב קרקל, לראשונה יפעלו טנקים מחוץ לחיל השריון. רגע, אני חייבת להבין מה קרה. זה לא הצליח עם הטנקים והשילוב של הבנות, אז אמרו, אוקיי, נוציא את הטנקים מהטנקים,
ונשים אותם בגדוד קרקל שבכלל אחראי על האבטש בבקעה, שאני לא חושבת שאי פעם השתמשו. מה קרה פה, איתמר? לא יודע, אבל אני יודע שהדבר הזה יהיה מוצג בוועדת החקירה למלחמה הבאה, ובזה אין ספק. הצבא מתעסק בשטויות, באמת בשטויות. התפקיד שלך זה לנצח מלחמות. עשית פיילוט, הפיילוט הזה הראה לך שיש יחידה קרבית לא טובה, לא אכפת לי מי נמצא בבנים, בנות, חייזרים, גבינה צהובה, זה בכלל לא משנה. היחידה הצבאית הזאת היא פחות טובה, היא יורדת מהפרק. אתה לא עושה כל יותר גילים, אבל אתה יודע מה קרה בתוכנית צהל, הם מפחדים מבג"ץ, לא רוצים להתעסק עם בג"ץ, אז עושים פינה. זה מה שאני אומר, במלחמה הבאה, הם יוכלו להסביר לנו כאילו מה קרה שם. אבל זה לא 28 הבנות היחידות שיכולות לשרת, אני בטוחה שיש בנות רציניות שכן יכולות לשרת, יכול להיות שאותן 28 שנבחרו, אז הם לא כמה טנקיסטים, כמה טנקיסטים, למה לא? אבל כמה טנקיסטים שהתגייסו לחיל הזה, או לסיירת מטכ"ל, או לטייס, או לכל חיל אחר, לא נשרו. תגיד איזה טנקיסט כמו גלעד שליט, הגרויס הטנקיסט. שקט, לא יפה. יש... כן, גם גלעד שליט לא יצא להיות שם, זה נכון? אתם יודעים. גם גלעד שליט לא יצא להיות שם. בסדר, אז מה, אז אתה סוגר את הכל? אני רוצה להגיד משהו. אנחנו הגענו לנושא הזה, כמדינה, הגענו לנושא הזה של שילוב נשים בצה"ל, בכל תפקיד ותפקיד, שאני בסך הכל בעד, אבל הגענו למצב הזה, כי צה"ל הוא אבן בוחן שמכל המדינה נגזרת ממנו. זה צבא שיש לו מדינה. ואני חושב שהגיע הזמן שאנחנו נתחיל לחשוב ולהסתכל ברצינות על העתיד של צה"ל. וכמו שאמרתי מקודם על מצע, למה העתיד של המשטרה, צריך לחשוב על מה העתיד של צה"ל. אני חושב שצה"ל סיים את תפקידו כצבא העם. גם ככה 50% לא מתגייסים כעובדה. בלי קשר לדעתנו אם אנחנו אוהבים את זה או לא. אז צריך להילחם בזה. חבל שאנחנו... יש עוד אופציות של צבא מקצועי. צריך להשלים עם המציאות. אז מה לעשות? למטרה לצהל מנשקו? לא, צריך להתחיל... לא רק ש... אז מה, יהיה פה צבא מיעוט? יהיה מיעוט חילוני, הבן שלי החילוני יהיה חייב לשרת... מה? לא, אבל רגע, היום זה 50-50, אתה עושה הולך למקום שאתה לוקח את צהל, מי ה-50 שלא מתגייסים חרדים וערבים? משתמטים, נכים. אז תפעיל, יש בשביל זה חור. והופך אותו לדיון הפוליטי, כי יותר חשוב ממה שחשוב לצהל לנצח, זה חשוב לו להיות קור ההיתוך. לא, זה מה שאני אומרת. אני בעד, אגב, שירות חרדים, אבל אל תהפכו את זה לגימיק פוליטי, כי מי שפועל נגד שירות חרדים, זה יאיר לפיד, שהוא הולך והוא מספר. עיריית תל אביב חיפשה איך לשעשע את תושביה בזמן שהם בבית ומצאה דרך יצירתית, יש לומר. כך נכתב בהודעה שנשלחה היום לתושבי העיר. היום ובחינם ליל כל הקדושים, החג המסתורי. בואו לגלות את הסיפור שלו בהרצאה מרתקת על שורשיו ומנהגיו של הלווין. ואנחנו רק שאלה, האם בחנוכה ישלחו הודעה דומה? האם בחנוכה ישלחו הודעה דומה? עיריית תל אביב זאת עירייה שתשלח בואו לשמוע על מנהגי אחד? אני רוצה להגיד משהו דווקא כאישה מסורתית. חבר'ה, תנו לי, תאפשרו לי רגע להתחיל בעניין הזה. אני רוצה להגיד משהו דווקא כאישה מסורתית. אני חושבת שלראות ולהכיר חגים כאלה זה נפלא. אני נוסעת עם הילדה שלי לחול להכיר לה את הקריסמס, זה מופלא, גם בארץ אני מראה לה את זה, נוסעת איתה לנצרת, okay. רואים את זה, מסבירה לה שזה לא החג שלנו, זה חג של נוצרים, אבל אפשר להכיר חגים גם של, באמת, של דתות אחרות בסדר. שאנחנו חיים סביבם והם חיים סביבנו. השאלה אם העירייה צריכה לקדם בדיוק את העניין הזה, והאם היא תקדם גם חגים יהודיים. היא מקדמת חגים יהודים. היא מקדמת חגים יהודים. אני כתושבת העיר יכולה להגיד לך שהיא מקדמת חגים של יהודים. אבל בעיר הזו חיים גם אנשים נוצרים. אני לא תושבת תל אביב. האם אי פעם קיבלת אס-אמס? אני תושבת תל אביב. יום הכיפורים בפתח, בואו לשמוע. על חנוכה, בדיגיטל. יותר מזה. רגע, עוד איזה דיווח מתל אביב. חבר'ה, כמעט כל שנה העירייה נותנת לחב"ד להעמיד את החנוכיות בפריים לוקיישן. מזל שהיא נותנת. היא גם שוללת בשטחים הציבוריים של העירייה להתקין מתקנים שהם גם לפעמים יכולים לסכנה בטיחותית. היא יכולה להגיד שהיא לא מסכימה, אבל היא מסכימה בטוב שהיא מסכימה או מאפשרת. גם עץ השוח זו סכנה של ראש יהודי בכיכר רבין, יפה מאוד. אבל מה, בא ארגון פרטי כמו ראש יהודי או כמו בית חב"ד והקימו ועשו, והעירייה תודה רבה נתנה גם כן אישור להציב שם את החנוכיה. יש פה שאלה, זה שהיא מקדמת את זה זה באמת פתוח לדיון, כי נרת חושבת שזה יפה, אני אישית חושב שזה לא העניין. השאלה על חשבון מה זה בא. אם היא מקדמת חגים נוצריים, זה לא בא וחגים של עמים אחרים, ואנחנו לא רואים פה שום תזכורת לנרטיב היהודי, זה בעייתי מאוד.
לא, אני הדבר הכי נכון, שהוא... זה לא נכון, יש כאן... לא, אבל זה לא נכון. רגע, תל אביב חולה ירושלים. יש כאן בעירייה. רגע, איתמר. לא, יש דבר אחד הבאו, תל אביב היא משופעת בארגונים שהם אנטי-דת. רק השבוע ביקש סגן ראש עיריית תל אביב, רובן לדיאנסקי, שיורידו את עמודי העירוב ויהפכו את זה לעמודים שאתה תוכל דרך הווי-פיי לדעת. וכל אחד יסתובב עם הפעם ביד, אני מחפש אותם כאן. אני רוצה לשמוע אותם. מה דעתם על זה שעיריית תל אביב עושה את זה? אלה שתולים שלטים פתוח בתשעה באב בכוונה. חוץ מזה, לי בתור יהודי, לי זה צורם, אבל אתם רוצים לעשות את זה, תעשו את זה, אין לי איזה בעיה. יותם. לא, אבל מה... רגע, כנרת, יותם. מה שאתה לא רואה... כן. אוקיי, פלשמן, אתה אומר, הארגונים האנטי-דתיים הם אנטי-יהדות. אז אני אומר לך, לא. הם אנטי-קנאות דתית, נקודה. ברור, לכן אסור מופע נפרד לחב"ד. גם נוצרי. ולמוסלמים מותר. כשאתה חי במדינת ישראל, תקשיב, כשאתה חי במדינת ישראל, שהיא מדינה יהודית, אוקיי, שכל הסמלים שלהם יהודים, ברור שהקנאות הדתית תגיע מהצד הזה, הדומיננטי, לא מהצד החלש. אבל הקנאות הדתית היא לא, אוי ואבוי, מתל אביב, מישהו יגיד למוסלמי שפורס שטיח בכיכר רבין, בכיכר, נניח פה, בכיכר רבין, סליחה, ויתחיל להתפלל לאללה, אם מישהו יבוא ויגיד לו, תצא, לעומת הלאום שעשו על חב"ד כשבאו והניחו... בסוף השאלה, האם תל אביב היא רק עיר קוסמופוליטית או עיר יהודית, היום שאלתי מישהי איפה את גרה, אמרה לי בעיר הבירה תל אביב. עיר עברית. בסדר. יש התפקיד. אבל היא לא עיר הבירה, היא מטרופולין כלכלית. וגם אני רוצה להזכיר שהיה לנו פה את המשורר הלאומי, חיים נחמן ביאליק, שהקים בביתו בית העם, והוא היה עושה כל אל שבת טיש, והיו שרים שם ניגונים, הנה שרה תאהב את זה, זה לזושה. והיה עושה שם... באוהל שם, הבית שלו היה קטן מדי, הם היו צריכים להתפרס ו... כן, והיה לנו פה ימים שגם השמאל החילוני ידע לדבר על יד. חבר'ה, גם אצל הרב שלי בשכונה החילונית שלי יש שבת. אנחנו עוברים עכשיו לפרסומות, כבר חוזרים. שבנו אליכם, בואו נראה את קורבין מתייחס היום לכל הסערה שבסיומה הוא הודח מהלייבור, הנה. Exaggerated in my view, the public perception in an opinion poll last year was that one third of all Labour Party members were somehow or other under suspicion of anti-Semitism. The reality is it was 0.3% of party members had a case against them which had to be put through the process. And so I think it's clear that we do not accept, I do not accept, Keir Starmer does not accept, none of us accept anti-Semitism in any form whatsoever in our party. טוב, אז קורבין, אחרי שהוא ביקר בכל מיני קברי מחבלים בתוניס ובכל מיני מקומות, אומר שהוא לא מקבל אנטישמיות. שיא הצביעות, כמו השמאל הקלאסי. כי הם יכולים, דבר ראשון, את יודעת, זה צף פה מעל לכל ספק, שלא משנה מה אנחנו נעשה, נלך, נחזיר לפה את ערפאת, ניתן לו מדינת טרור, נעשה שלום עם האיחוד האמירויות, עם המפרציות וכו' וכו'. נראה כמה אנחנו לא אוהבים ערבים. בסופו של דבר, שונאים אותנו כי אנחנו יהודים, לא בגלל אף סיבה אחרת, כל הארגונים ה... אבל אם הלייבר השאירו את המנהיג שלהם לשעבר, אז זה לא דווקא תעודת כבוד? לא, אתה יודע למה? האמת שעצם הבירור זה תעודת כבוד. הנה, הצביעות של השמאל, אבל הנה, בדיוק מוכיחים את ההפך הגמור ממה שאתה אומר. אני ממש לא מסכים איתך, בגלל שאנחנו מכירים את הצביעות הזאת, שהם עושים ביד אחת ופועלים ביד אחרת. אוקיי? כלפי חוץ תמיד אפשר לעשות את הצעדים האלה. אבל הכלפי חוץ הזה הוא דבר חשוב, בעצם זה שהם מדברים. כלפי חוץ הזה הוא דבר חשוב, אבל זה תופעה, יש פה תופעה. רגע, רגע, אחד אחד. הלייבור לא הגיע משום מקום, אוקיי? וקורבין לא הגיע משום מקום. יש פה תופעה, הוא מייצג איזושהי תופעה. אוקיי, אני מניחה מה היהודים בבריטניה חושבים, ואולי זו תחושת הקלה, אותה מה רצית להגיד? אני באופן אישי סולד מהטיפוס הזה כבר כמה זמן, ואני פשוט חושב שלהסתכל על האייטם הזה, שבעצם המהות שלו זה שהשמאל מוציא מתוכו איזשהו גורם קיצוני ואנטישמי. זה אי אפשר להשתמש להגיד, הכל תפור, הכל מאחור, הכל דיפ סטייט. חבר'ה, באמת, קצת אפשר להגיד, כל הכבוד שהוציאו את האנטישמי מתוך הלייבור. אני לא חושבת שהוציאו את האנטישמי מתוך הלייבור. אני חושבת שמה שעשו פה באמת זה השתיקו אותם, ואני חושבת שזו הסכנה היותר גדולה. ברגע שאתה יוצר איזשהו מצג כאילו אתה מוציא אותם, אבל בתכלס הם מבעבעים מה שנקרא ביסודות. אני רק רוצה להזכיר משהו, שנייה, כנרת, זה משהו חשוב. אנחנו מתבשמים מזה. כנרת, שנייה, תני לי רגע משהו חשוב רק להזכיר לי אותם. השותפים של מחנה השמאל מהרשימה המשותפת תומכים בקורבין, ופרסמו בגארדיאן הבריטי עמדת תמיכה, מכתב תמיכה של חברי כנסת ישראלים.
כן, בעד קורבין, שהוא איש ששואף לצדק ושלום. העם הבריטי מגיע לו כבוד כי הוא העיף את החתיכת אנטישמי פח אשפה זבל הזה מחוץ למערכת. אבל בוא נדאג למה שקורה לנו בארץ ומי שתומכים פה בארץ. זה קצת יותר חשוב. כן, אבל הייתם מולי שלי מתמלא בגאווה עכשיו. פליישמן, יאללה תקתק. אני מתקתק. טוב, לרוב אני משתדל פה להקליל קצת, אבל אתמול נרצחה אישה ערבייה, וזה האדם ה-71, האזרח הישראלי ה-71 במגזר הערבי, שנרצח מאז תחילת 2020. זה קטם עלינו גם כדמוקרטיה, גם כאנשים שצריכים לדאוג לאזרחים שלהם, גם כממשלה, כל אספקט שתבחרו, הדבר הזה צריך להיפסק, ומחר נרצחים פה 10 ערבים בחודש. אנחנו היום נמצאים, היום בתאריך העברי לרצח רבין, מציינים 25 שנה, ובשבוע הבא מציינים 25 שנה בעצם ל-4 בנובמבר, ואני שותף באופן אישי להפקה של עצרת בכיכר רבין, ואני קורא לכולכם להצטרף וגם לעזור ולתמוך בגיוס המונים לכיסוי עלויות העצרת, וכן, ימנים מוזמנים לאירוע הזה, ואני אשמח שכמה שיותר ישראלים יבואו לשם, ישתתפו גם באופן מקוון למי שבקבוצת סיכון או שומרים במיוחד. היום אני רוצה לספר לכם על הרב שלי שהלך השבוע לעולמו, הרב זלמן אוטיק, זכרו לברכה, היה חבנניק אמיתי ואדם שחי גאולה. ותמיד שהייתי מדבר איתו על כל מיני דברים, בכל דבר הוא ראה טוב, בכל אדם, גם אם זה היה בן אדם שאני ראיתי אותו בעיניים הכי שחורות, הוא רק ראה טוב, הכל היה חיובי, הכל הלך לכיוון טוב, הזולת תמיד היה נפלא, ואני חושב דווקא בימים האלו של פילוג, של שסע, כל כך חסר לנו אנשים כמוהו, יהי זכרו ברוך. היי, אני דווקא רוצה לדבר על המשבר הכלכלי בעידן הקורונה. אני מסתכלת מצד ימין שלי, חשבתי על מה אני אתקתק והנה מצאתי סיבה. אני מסתכלת על בית קפה סגור שלא עובד, לא מעסיק עובדים, לא מכניס כסף, לא משלם מיסים, אבל הכיסאות בחוץ מלאים באנשים שיושבים שם סתם, והייתי מעדיפה שהבית קפה הזה ייצר כסף על מנת לאפשר לאנשים גם לעבוד וגם להכניס כסף למדינה. צריך לקחת החלטות יותר מושכלות. ואנחנו מסיימים עם פרשת השבוע, יום חמישי, הרב פליישמן הכין לנו דבר תורה רציני, אבל אנחנו מתחילים עם הרב יותם. אז אמיתי? הלכנו. יותם? מה התובנה שלך מהפרשה? מה זה מפוצות האלה? לא הכנתי תובנה, אני מצטער. העורך לא הכין אותי, חגי. חגי? לא הכין אף אחד. לך לך. דבר עליה, אם אתה לא שולף. אני מתכוון למישהו אחד ספציפי. לך, לך, לך. כן, זהו, איך השמאל לא רחב. יש גם חיי שרה, זה הפרשה הבאה. משווה את בנימין נתניהו לאברהם אבינו. תראה איזה כבוד, השמאל הישראלי. יאללה, בר עליהם. משהו, אם כבר... פרשת לך לך זה פרשה ברוח של טובה, מסע. ברוח טובה, ברוח טובה, חבר'ה, ברוח טובה. הזכרתי פה מקודם את הרב נוטיק שנפטר השבוע, ואני רוצה להגיד משהו על המסע ממש במילה אחת. פעם אחת באתי אליו עם איזושהי תובנה שנפתחה לי ונפתחו לי כל מיני דברים בעקבותיה. ואמרתי לו, איך? לא הבנתי את זה לפני כמה שנים. כמה דפוק הייתי, סליחה שאני אומר, והרבה פעמים זה קורה לנו, אני אומר, איך לא הבנתי את זה, ואיך סבלתי כל כך הרבה כי הייתי שבוע עם כל מיני פרדיגמות. ואז הוא נתן לי דוגמה יפה, אמר לי, אלכסנדר מוקדון, שהיה באמת איש רוח, והיה חברותה של חכמי ישראל והכל, היה איש מדהים, אבל מה, הוא בילה כמעט את כל חייו במלחמות, הרג אנשים. ואמר לי, תראה, בדור שלנו, גורבצ'וב וג'ורג' בוש, האב, עשו הסכם על הפסקת המלחמה הקרה. מה, הם באמת אנשי רוח יותר נפלאים מאלכסנדר מוקדון, איך הם הבינו? ואז אמר לי דבר יפה. אמר לי, פשוט, אלוקים עכשיו החליט לפתוח להם את התובנה הזאת בראש. זה לא קשור אליהם, אלוקים מבטיח. והוא אמר, במסע שלך, לפעמים פתאום, אלוקים החליט לפתוח לך איזה פרדיגמה, איזה משהו שחסם אותך, איזה משהו שנעל אותך. אתה צריך לדעת שזה השלב במסע, זה הגיע בדיוק בזמן. שקוראים לך ללכת, קום ותלך, גם אם זה ממש ממש קשה. לא, לא, בערוץ 20 לא אומרים כזה דבר. כשהקדוש ברוך הוא אומר לך, לא כשאחרים עם השלטים. תודה רבה ברל קרומבי, תודה רבה איתמר פליישמן, תודה רבה לתל אביבים שלנו, כנרת בראשי ואותם יעקובה, נעמתם לי מאוד. תודה. ועכשיו, לילה טוב מאוד עם גיל ססובר, שלום גיל.